אני אומר לכם פחות או יותר היום איך העולם יהיה ב-20 שנה הקרובות אם לא יבוא משיח חס ושלום. אם לא יבוא משיח חס ושלום, ונצטרך לחיות בסיוט הזה שאנחנו חיים בתוכו עוד 20 שנה, אז ממילא אנחנו נגיע למצב כזה. זה התחזית שלי באופן אישי, לפי מה שאני רואה ולפי מה שאני יודע שכתוב בספרים. עכשיו העולם מתחיל להבין סוף סוף שאם לא ינקטו ביד קשה מאוד עם הערבים, זה הסוף שלהם. הם כבר מבינים את זה. עכשיו התחילו פעולות, התקפות, מעצרים, כל מיני דברים. ייתכן שזה רק בגלל שזה אותרי. ייתכן שבעוד שבוע הם יחזרו לשגרה, הם רדומים הרי, הם כל הזמן היו רדומים. אבל גם ייתכן מאוד שהם באמת עכשיו הבינו שאם לא ימגרו את האסלאם באירופה, בעצם לא תהיה אירופה עוד כמה שנים. מה יקרה? בוא אני אגיד לכם את ההבדל בין הערבים לבין היהודים. שהחליטו להתנכל ליהודים, זה לא מיד בניית האגזים, זה התחיל בכל מיני פעולות. אסור לשבת על ספסלים, צריכים לענות טלאי צהוב, כל מיני דברים עשו נגד יהודים. היה ליהודים מספיק זמן להבין, אין לנו פה מה לעשות, חייבים לברוח מפה. אבל כל מיני סיבות הם נשארו באירופה. ועד הסוף אמר, אצל הערבים הם לא יעמדו בתור להיכנס לתאי הגזים, והרבה פחות מזה. אם יעשו את מה שנראה לי שעומדים לעשות באירופה, פירוש, יתנכלו לערבים בצורה כזאת שהם לא יוכלו יותר לחיות איך שהם חיו עד עכשיו. כל אחד מקבל מענקים מהממשלה, זכויות וכו', מסגדים, חופש דת. נראה לי שהפיקניק הזה נגמר. מה תהיה התגובה של הערבים? עוד יותר קיצונית. כי הערבים זה לא יהודים שמקבלים על הראש ואומרים ברוך השם. ברגע שפעם אחת הצרפתים התחילו עם הערבים, מיד צרפו להם 1,000 מכוניות בצרפת, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים. חצי פריס הייתה בוערת בלהבות. יש להם כבר 5 מיליון מוסלמים, מספיק שאחוז מהם הוא טרוריסט פנאט, עם זיקה לאלימות, נגמר הסיפור. לך עכשיו כך 5 מיליון, יש לך 50,000 טרוריסטים. 50,000 טרוריסטים דרך הפייסבוק מתארגנים ויוצאים לרחובות, RPG, מטולים, שריפות, בקבוקי תבערה, אין להם הרי מה להפסיד, הם חיים בשביל זה, בשביל הרציחות ובשביל האלימות. כל אירופה תבער באש. מי יסבול? מי תמיד משלם את המחיר? היהודים, ודאי היהודים יסבלו. הנה כבר היום דקרו רופא, מורה יהודי, חבדניק אחד בפריס, דקרו אותו. שאלו אותו אם הוא יהודי, הוא אמר להם כן. בכל אופן תשמעו טוב, אני נותן לכם עכשיו תחזית מה יהיה. יום אחד, אולי אנחנו כבר נעבור מן העולם, אנשים עדיין יראו את זה ביוטיוב. דברים האלה יישארו לנצח. ואז אנשים יראו את כל מה שאני אומר לכם פה היום, אני מבטיח לכם שזה רק עניין של זמן עד שזה יהיה. לא ייתנו לערבים באירופה לעלות על אוטובוסים, יפסיקו להם את הקצבאות של הילדים, יעשו כל מיני פעולות כדי למרר להם את החיים, בגלל שיסנו אותם שנאת מוות, כבר עכשיו שונאים אותם מאוד. האווירה מאוד עוינת נגדם עכשיו. זאת אומרת, גם החפים מפשע, הם ישלמו את המחיר. מה יקרה? לחזור למדינות ערב זה לא אלטרנטיבה מבחינתם. עוד יותר גרוע. מהפח אל הפחד. מלחמת אזרחים. יהיה מלחמת אזרחים, אבל מלחמת אזרחים יהיה עקובה מדם, כל העולם רועש וגועש. איך אמר הקדוש ברוך הוא? סכסכתי את מצרים במצרים. זה נביא ישעיה לפני 2600 שנה. כל הגויים יהרגו זה את זה, נוצרים ומוסלמים בכל העולם יהרגו אחד את השני, ובסוף השלב הסופי יהיה אחרי שיהרגו מי יודע כך וכך עשרות או מאות מיליונים של אנשים בעולם, כולם יבואו על ירושלים לצערי הרב. ככה זה הנבואה בזכריה. עוד פעם, אני לא מפזר סתם הצהרות, אני אומר לכם מה כתוב בנביא. לוואי שזה לא יהיה. אם אנחנו נעשה כולנו תשובה, ודאי זה לא יהיה. זה לא גזרה שהיא חייבת במציאות. כל מה שכתוב בזכריה י"ד, הכל יכול להתבטל. נעשה עוד 1-2 מיליון בעלי תשובה בעזרת השם. הרוב של העם יהיה שומרי שבת. למה שהשם ישלח את כל האומות עלינו? אם אבא מרוצה מבניו, למה להניש אותם?
כולם יהיו בעלי תשובה, כולם ישבו וילמדו, כולם יתנו צדקה, כולם יתפללו 3 תפילות ביום, יניחו תפילין, יתקנו את המידות, תפסיק השנאת חינם הנוראית הזאת, הקנאה וכל מה שקורה היום בארץ, יגבילו את כל האינטרנט המטופש הזה שנותנים לאנשים לרצוח אחד את השני בשמות אלומים, כל אחד בעילום שם, ישנו את החוקים, חוקי סדום שיש במדינה, אז הקדוש ברוך הוא יהיה מרוצה, יגידו, סוף סוף מטפלים בסרטן הרוחני שיש פה. אז אני אומר לכם תחזית, בגלל שהתנכלו לערבים, הם חושבים שהערבים זה יהודים, הם יעמדו בתור להגיד יסר, יסר, סי, סי, יהיה פיצוץ עולמים שם, פעולות, מלחמות, יריות ברחובות, טרור יהיה. לכן היהודים ששם באירופה צריכים כבר לראות את הנולד. מי שיש לו שם כסף, קודם כל מיד לקנות איזה מקום, איזה בית בארץ. מי שמסיבות כלשהם לא יכול לבוא לארץ, שיקנה במקומות שקטים, כגון פנמה. זה המקום הכי בטוח ליהודים בעולם כרגע. באמת? הכי בטוח. היהודים שם שולטים בממשלה, הממשלה בכיס שלהם, ברוך השם מאוד מאוד עשירים. יש להם כוח עצום, הם בעצם בעלי בתים של המדינה. ויש שם קהילות מצוינות, רוב האנשים שם שומרי שבת, שם הרבה סורים, אנשים טובים מאוד. וממילא, יש, זו מדינה שהמטבע שלהם גם בדולרים, אז יש להם גם יציבות, יש להם תקנל שם, מדינה יש לה הכנסות תמידיות, ואין שם כמעט בכלל אנטישמיות, וגם אם יש, היא סמויה. אין אף פעם פעולות נגד יהודים שם, שום דבר, ואין שם גם הרבה ערבים. אז ממילא לשם, אם אתה לא יכול ללכת לארץ הקודש, לפחות תלך לשם, אולי לניו זילנד. יש כמה מקומות שעוד אתה יכול להתחבא מהחיות טרף שמסתובבות באירופה ובארץ. הבנתם? אז בכל אופן, צריך לראות את הנולד. אם יש לך כסף, לפחות תכין לעצמך בית לשעת צרה, כי מה יקרה אם מחר פתאום כל פריז וכל זה יעלו באש, פיצוצים, פצצות, יריות, טילים ברחובות, מה תעשה? אז מה, תיקח את כמה ילדים הדתיים שלך ותחפש טיסה עכשיו? ולא יהיה לך לאן ללכת גם? בן אדם צריך לראות את הנולד, צריך כבר להכין לעצמו מקום למפלט. באמריקה עוד לא הגענו למצב הזה. אמרתי לכם למה, אחד הסיבות זה שפה מחטטים ובודקים, אבל גם פה טיפשים. עוד פה כבר צריכים לראות את הנולד, אין יותר להכניס לפה כל מיני מוסלמים למיניהם שהם סכנה לאנושות. הם מביאים חורבן על העולם, צריכים לחשוב מיליון פעמים אם לתת להם ויזות. 10,000 הביאו עכשיו. אז זה ברור, אובמה הוא בעצמו אחד מהם, אז מה אתה מצפה? פה צריכים להתחיל לשנות פה את החוקים, כי אם יתחילו להביא אותם לכאן, את הפליטים האלה, זה יהיה הסוף של כולם פה גם. גם פה זה יהיה, אותו דבר. מה ההבדל פה אירופה? מה, את אמריקה הם אוהבים יותר מת הצרפתים? בזמן שגרמניה פתחה את הגבולות, עמד איזה אחד ודיבר במסגד, תשחטו את כל הגרמנים. גרמנים פותחים להם את הדלתות, נותנים להם מקום לגור בחינם, נותנים להם אוכל, נותנים להם זכויות. מה הם צועקים בזמן שהם עכשיו בדרך לגרמניה? אל תשכחו לשחוט אותם. לא אימנתי למראה עיניי. בזמן שעכשיו הגרמנים מקבלים אותם ועוזרים להם, כדי שלא ימותו בסוריה, הם כבר אומרים לגרמנים, באנו לשחוט אתכם. אני תמיד אומר, דבר אחד יש אצל הערבים שאין אותו אצל שאר שונאי ישראל. מה הוא? אין אצלם את הצביעות. בפנים הוא אומר לך שהוא שונא אותך, והוא חולם על הרגע שהוא ישחט אותך. הוא לא מחביא את זה. מראיינים אותם בארץ, הנה עכשיו הלך אותה, כתב עיתונות הזה, שהוא נהיה דתי עכשיו, שכחתי. לא, לא, השני, האשכנזי. שהוא נהיה כיפה סרוגה עכשיו, אינון, אינון משהו. אינון קוראים לו. איזה כתב אחד שהיה לו תוכנית בטלוויזיה. אינון מגל. כן. הוא נהיה עכשיו דתי, גידל קצת זקן, שם כיפה. הוא נכנס לכנסת, שלחו לי סרטון שלו, שהוא עומד בהר הבית, מראיין שם ערבים. והערבים כולם אומרים לו בפנים, כשאנחנו נשתלט על המדינה, נשחט את כולכם. בפנים אומרים לו, בטלוויזיה, בשידור ישיר, הוא מצלם. בפנים. עכשיו תבוא לאמריקאי שונא יהודים. הוא לא אומר לך בפנים משחט אתכם. הוא אומר, you know, you're not welcome here, אתם לא רצויים פה, אבל חוק זה חוק. ניתן לך כל מיני פוליטיקלי קורקט. אין אצל הערבים כזה דבר. הוא שונא אותך, הוא מראה לך את זה. אתה נכנס למעלית, הוא נותן לך מבט, האדם שלך קופה.
וגם אומר לך בפנים, ההזדמנות הראשונה, נשחט אותך. וזה מה שהם אומרים לאירופאים. השאלה שאני לא מבין, איך האירופאים עד עכשיו היו ישנים בכזו נאיביות. שימו לב כמה הדמוקרטיה מסוכנת. בגלל שהם לא רוצים לזוז מהחוקים של הדמוקרטיה ולשנות אותה, הם מוכנים למות. למות, לשלם את המחיר, לאבד את החופש שלהם, לאבד את הנוחיות שלהם, לאבד את הכלכלה שלהם, לאבד את המדינה שלהם ואת כל מה שיש להם בחיים, למען חופש הדמוקרטיה, לחיות אדם רוצחים. אם לא צריכים לשנות את השיטה, אז מה כן? תגידו לי אתם. חייבים לשנות את השיטה הזאת. אם לא, כל מדינה שהם שם, כולם יישארו בסופו של דבר בידם. לא תישאר מדינה אחת בעולם שהיא לא בידיים שלהם. בכל אופן, אנחנו, תראו, בסופו של דבר תמיד מגיעים לאותו dead end, לאותו מבוי סתום. מה אומרת לך הגמרא? תנסה זה, צבא, פוליטיקה, זכויות, שנת, הכל לא יעזור כלום. זה ימעט את הצרה. יהיה לך רווח והצלה במקומות מסוימים. בסופו של דבר אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשם. זה השורה התחתונה. כי בדרך הטבע אין דרך להתמודד עם 1.8 מיליארד מוסלמים, שרובם בדעה שלהם היא להשמיד את כל העולם או להסלם אותו. אי אפשר להתמודד עם כזו כמות. אף אחד אין לו את העצבים להילחם בהם, אף אחד אין לו את העצבים למלחמה של מאות שנים, של מלחמת התשה. האירופאים הם חלשים, הם רוצים רק לחיות את הרגע ואת המקדונלד שלהם ואת התיאטרון שלהם ואת הספורט שלהם. אין להם גם ככה שום אידיאולוגיה. החילונים בארץ אותו דבר. אם לא היה כיפות סרוגות בארץ, לא הייתה מדינה כבר. אתה יכול להגיד מה שתגיד, אתה יכול להתלונן על האידיאולוגיה שלהם, אתה יכול להתלונן על חלק מהדתיות שלהם שהיא לא מספיק ברמה, אבל דבר אחד תדע, אם הם לא היו, אם לא היה כמה מאות אלפים מהם שנלחמים על בצבא ובהתנחלויות ובזה, כבר לא הייתה לך מדינה. כבר לא היית יכול ללכת בשלושת רבעי מהמדינה. לפחות הם עשו יישובים, אז אתה עוד יכול ללכת מפה לשם. מה היה נשאר בידינו? תל אביב, נתניה, קצת עד כפר סבא, מה היה נשאר? לא היה, הם גם מבפנים היו אוכלים אותך. ערבי ארץ ישראל, מה? ואף על פי כן, שוב אני חוזר לאותה נקודה. בסוף, אחרי כל ההשתדלויות, אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. רק תפילות ותשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה.